הבעיות של שכונת ג'סי כהן בחולון כבר נידונו באין ספור כתבות עיתונאיות, אבל המציאות לא השתנתה בהרבה. אולי דווקא מופע מחול חדש שהמורכב מעדויות של מהגרים החיים בשכונה יצליח, היכן שכשלה העיתונות הנושכת. רפי ברבירו בדק איך זה נראה. לרוב הסיפורים הקטנים של תושבי שכונת ג'סי כהן לא מובאים לכותרות, אלא אם כן מדובר במעל מחוסרי הדיור בשכונה. דניאל לנדאו, במאי ואומן מדיה, בחר לעשות שימוש בצילומי פנים דוקומנטריים של תושבי השכונה, המוקרנים על גבי מסכות, פיתוח ייחודי אשר יצר בשיתוף עם אומנים ומעצבים. באתי בתור מישהו שלא מכיר את האנשים, את הסביבה, ופשוט הייתי נוכח שם. כי היא דואגת. היא דואגת שלחזור מאוחר בלילה זה מפחיד, מאוד בשכונה כמו שלנו. לנדאו, שכתב וביים את גר 1.1, התגורר במתנס שכונת ג'סי כהן בחולון במשך חצי שנה, שם שאב השראה מחיי היומיום של תושבי השכונה. ברגע שהייתי שם דמות, אז כולם אמרו מתי אני מצטלם ומתי אני, ואני רוצה גם, ואתה מגלה שהרבה אנשים מאוד רוצים לספר את הסיפור שלהם. זה דבר שבעצם אם אתה נותן אוזן קשבת, אז אנשים פשוט נורא רוצים לספר מה שעל ליבם. גם הרקדנים שמפעילים את הדמויות מנסים להבין את תפקידם לאור העובדה שאנשי השכונה גונבים את ההצגה. עם הזמן הבנו יותר איך אנחנו תומכים ובעצם נותנים עומק לסיפור של כל אחד מהדמויות מביא. גם היה צורך להבין איך אנחנו עובדים בכלל עם הגוף שלנו מתחת למסכה, ליד המסכה, בתוך המרחב הזה שנוצר. אפריקאים יותר בוטים, חושבים ש... הם המזכירים. לפי שם המופע גר 1.1, ג'סי כהן, אתם יכולים כבר לנחש שלנדאו לא מתכנן להסתפק רק בתיעוד של השכונה בחולון. אני רוצה פשוט להגיע ולבקר בקהילות שונות. אני קורא לזה שהוא כמו איזה ספוג דיגיטלי. אני לא רק מצלם פנים, אני יוצא חוץ על הסביבה, מבין את הגריד העירוני, ואז יכול לעשות מזה כל מיני סוגים של אוטקמים.